מתנדבי איחוד ההצלה יקרים, אתם עושים עשייה אדירה למען אזרחי ישראל. אתם מצילים חיים מדי יום, מדי שעה, ואנחנו כולנו מלאי הערכה כלפיכם. אני מברך אתכם בשנה טובה ומבורכת, ועשייה חשובה למען אזרחי ישראל, תוך כדי עבודה מסיבית ורצינית שאתם ממשיכים ותמשיכו לעשות, להציל חיי אדם פה במדינה שלנו. אני באמת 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 מעריך אתכם. בהערכה רבה ממני, חבר הכנסת מיקי זוהר.